עכשיו תצאי. אני רוצה לומר משהו. אתם כולכם עבדים. מה זה נקמנות אישית? שימושי. תודה. ומשתמשים בך. בטונים האלה התנהל כמעט כל הדיון בהכרזה של חבר הכנסת שיקלי כפורש. השימוש נגדי בחוק הזה הוא היפוך מוחלט של תכלית החוק בכל מובן אפשרי. הוא לא נחקק לח"כים מצפוניים שלא יכולים היו לעשות שקר בנפשם. זו הייתה תמצית הטענה של חבר הכנסת שיקלי, והיא הובילה לאימות עם עמיתו לשעבר. אתה מנסה לצייר את עצמך כאיזה קדוש מעונה שמוכן לשלם מחירים על ההחלטות שלך. חבר הכנסת, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. למה? ואני שואל אותך, חבר הכנסת שיקלי, איזה מחיר אתה בדיוק משלם על היריקה בפרצוף של דורות של חניכים? מסתבר שאין גבול מתן, ושנינו יודעים שעל תקלת אמינות כל כך חמורה היית עף מקורס טייס. נפתלי בנט, איילת שקד והנסרחים אחריהם פגעו פגיעה אנושה ומבישה בעמוד התווך הזה, ואת הנזק האדיר שהם חוללו לדמוקרטיה הישראלית. ולעזרת שיקלי הגיע בהופעה ראשונה לאחר שהודיע על פרישתה מהקואליציה, החברה הבאה שעשויה להיות מופרשת מימינה. הדיון הזה הוא חלק ממהלך נקמני וקטן שנועד לשרת צרכים פוליטיים. בואו נודה על האמת, אנחנו בימינה, אנחנו ממש לא פורשים ולא הפורשים. אנחנו הולכים עם ההבטחות, ועדיף מאוחר מאשר אף פעם. חברי הליכוד חיבקו את סילמן, ברשימה המשותפת ניצלו את ההזדמנות כדי לעקוץ. אני רואה שעדית סילמן פה. עדית, לא ראיתי אותך מאז ההחלטה שלך, אני רוצה להודות לך באופן אישי. נוצר מצב אסטרטגי מאוד מאוד מעניין. אני את התודות אחמד טיבי מקבלת רק מבורא עולם. תודה. ועד מהרה הדיון כולו הוסב להיות זירת הקיצות. תחכו עוד כמה חודשים, יבגני, כבר אין לכם ממשלה, אתם כבר נשחטתם. חכו עוד כמה חודשים, תראו מה נעשה. חבר פינדרוס, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, אל תנהלו את הדיון. לא קורא לי את הדיון, אבל מינימום כבוד לחברי כנסת. בזה אחר זה סולקו חברי האופוזיציה מהדיון לאחר התפרצויות. לפני מספר דקות הוציאו אותי מוועדת הכנסת, זה לא מפתיע אותי. הוציאו כל מי שהוא ימין. ויושב ראש הדיון ניסה לרסן את ניסיונותיהם של תומכי שיקלי לקחת את זכות הדיבור. אסור לשר כהנא לדבר לפני שאתה שומע את הטיעון שלך. אם אתה רוצה לפוצץ את הדיון הזה באופן מכוון, אני מבין את הכיוון שלך. ובעוד שהתמיכה ששיקלי זכה לה באופן הזה הייתה רחבה, עמיחי, אנחנו אוהבים אותך, כולנו באנו בשבילך, היו לה גם פרשנויות אחרות. הם כאן כדי לוודא שהוא לא תופס להם מקום בליכוד. אחרת הם היו נרשמים לוועדה ומצביעים בעדו. כך או אחרת, מרבית הנוכחים מהאופוזיציה כלל אינם חברי ועדה, שהרוב המוחץ בה לקואליציה. וגם שיקלי יודע שבסוף הדיון הזה, קרוב לוודאי הוא כבר לא יהיה חבר בסיעת ימינה, ולא יוכל להתמודד בבחירות הקרובות באף רשימה קיימת. אין לך אלוהים, נפתלי בנט. סיימתי. תודה רבה, חברי הכנסת. בנט עושה זאת בעיקר למען יראו ויראו החברים האחרים בסיעה, בראשם המורדת, עידית סילמן.